הכדורגלנים באירופה מנצלים רגעים אחרונים של חופשת חג המולד, והיד המועדף עליהם, דובאי. קרים בנזמה קפץ למפגש עם שף נוסרת ונכנס לתפקיד בצורה מעוררת השראה. גם לוקה מודריץ' קפץ לאיחוד האמירויות עם המשפחה לבקר חברים חדשים וחמודים בגן החיות בעיר. גם רונלדו הגיע עם ג'ורג'יניה לאיחוד האמירויות לוועידת ספורט, ואי אפשר היה לפספס את הלוק שלו במה שנבחר לאחד הלוקים היקרים בהיסטוריה. שרשרת בשווי מוערך של יותר מ-700 אלף יורו, שעון רולקס עם יהלומים וטבעת יהלום בכמעט 300 אלף יורו. בקיצור, קריסטיאנו, אתה בחור ששווה זהב. ואם כבר CR7, השבוע כבש את הרשת מפגש הפסגה שלו עם נובק ג'וקוביץ', ואחרי הניטור שלו במדי יובה, המורה רונלדו מעביר שיעור לתלמיד נובק. חורף היא לא עונה לחתונות, אבל היא כנראה כן הזמן לחידוש נדרים, כמו שעשו סופיה ולואי סוארז, עם כל החברים שהגיעו עד לאורוגוואי, כולל לאו ואנטונלה מסי, במפגש הפסגה של MSN, מה שכמובן העלה שוב את הספקולציות לחזרה של הברזילאי למתים של ברסה. מזל טוב סוארזים! ואם כבר מזל טוב, אז בשעה טובה לאריאל ולי ארוש, מאמן דה טובי, שהודיעו השבוע לעולם שהם הולכים להיות הורים בפוסט מרגש, ואנחנו אומרים להם, זה הזמן לאגור מספיק שעות שינה. ואם התחלנו בדובאי, נסיים בעיר החוף במפרץ הפרסי, לשם הגיעו גם פרנקי דה יונג ומיקי שלו, שנהנו מחופשה זוגית מהשמש, יצאו לטיול על אופניים, והדוגמנית הפרטית של פרנקי, שבעבר הייתה שחקנית אוקי דשא, גם הוכיחה יכולת מסירה לא רעה בכלל. נראה שהשניים מאוד נהנים מאז המעבר לבירת קטלוניה, ומדגמנים זוגיות יוצאת מן הכלל באינסטגרם.